כן, השבוע הזה בסימנת טובה הולכים לסיים את החומש. החומש הזה במדבר עם שתי פרשיות חשובות ביותר, מטות מסעה. ופרשיות האלה פותחות ככה, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני איש כי ידור נהדר לאדוני. או ישבע שבועה לאסור איסר על נפשו לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. אז זוהר פרשת שמות, דף ט"ז עמוד ב' כותב ששתי נדרים נדר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו. שתי נדרים, אחד נדר, קודש בריך הוא בעצמו נודר נדרים, כן, הקדוש ברוך הוא מקיים כל התורה כולה, וגם את הנדרים שהוא נודר הוא כביכול מחויב לקיים את מה שהוא נדר. למה? ראינו שהוא מניח תפילין בדו אב. גמרא אומרת, מה התפילין של מר העלמה ברכות? מה התפילין של מר העלמה כתוב? אצלנו כתוב שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד. בתפילין שלו מה כתוב? מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. דף ח' ברכות. הביאותים לבית תפילתי. תפילתם לא נאמר, תפילתי, אלא מלמד שגם הקדוש ברוך הוא מתפלל. ראינו בהרבה מקומות, דף למתת בסנדרין, הגמרא אומרת שמה, אלוהיכם שקבר את משה רבנו והקבור אותו בגיא מול בית פאור, שאל אותו אותו מין את רבי אבאו, במה הוא טבל? אמר לו נער דינור טבל. אתה רואה שכביכול הקדוש ברוך הוא מקיים כל התורה כולה, ואנחנו מוצאים את זה בהרבה הזדמנויות, שחזן מפלפלים ומקשים. אם הוא מקיים כל התורה כולה, אז איפה השכר שלנו? איפה השכר שלנו? הרי לא תלין שכרו, זה אחד מהעבירות הכי חמורות, פרשת כי תצא. איך הוא מלין את השכר שלנו? ואומר לנו היום לעשותם, דף ג' וגם דף ד' במסכת עבודה זרה. היום לעשותם ולא היום לקבל שכרם. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. למה הוא מביא לי את השכר מחר? שיביא לי את השכר היום, אסור להלין. אתה מקיים כל התורת כולה, איך אתה מלין את השכר שלנו? יש מי שאמר, שכירות אינה משתלמת אלא בסופה. אנחנו רוצים את השכר אחר כך, לא רוצים את השכר כאן. מה יביא לנו כאן? בוא, מה יביא לנו כאן? להיות ראש העירייה? מה יביא לך כאן? להיות ראש ממשלה? להיות מיליונר? להיות עשיר? כמה אדם יאכל? כמה אדם ישתה? בסוף כולם מתים. באדמה, בסנדריה, יש שמה באדמה עשירים, עניים, שכנזים, ספרדים, כולם בסוף מתים, חילונים, דתיים, גויים, כלבים, חתולים. כולם מתים, מקרה אחד יקרה את כולם. אז מה, אנחנו, מה יועיל לנו לקבל שכר בעולם הזה? על מצווה אחת, שכר מצווה בעי עלמא ליכא. כי אנחנו היינו מעדיפים את זה, כשהפועל אומר לבעל הבית, תשמור את זה אצלך, תביא לי את זה אחר כך כשאני אצטרך, אז בעל הבית מותר. וממילא, כך הוא לא מלין שכר שכיר, וכך אנחנו שמחים בשכר שייתן לנו לעתיד לבוא, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשנה מחכה לו. הגמרא אומרת צדיק ת' מסכת סנהדרין דף ל"ד, מסכת ברכות, אמר רבי אבאו. אמר רבי אבאו, כל הנביאים כולם לא נתנבו אלא למסי ביתו לתלמיד חכם. אם אתה חכם, אתה רוצה עולם הבא גדול, תמצא תלמיד חכם, תלמיד ישיבה, חתן אותו עם הבת שלך. היא הכניסה שלך לגן עדן. אתה ככה חצי קלאץ', מתפלל מנחה, שחרית, ערבית, לא הכי מדקדק, לא, קומסי קומסה, מה שנקרא פרווה אתה. פרווה, אתה רוצה כניסה לגן עדן? זכית, יש לך בת ישראל צנועה, קדושה, עירת שמיים, חפש תלמיד חכם בשבילה, חתן אותה יחד איתו, אתה נכנס ביחד איתו לגן עדן. אתה יודע איזה זכות זאת? אמר רבי אבאו, כל הנביאים כולם לא נתנבו אלא למסי ביתו לתלמיד חכם. אין לך בת, מה תעשה? יש היום אנשים? לא. מאיפה התפרנסו? אתה מביא לאיזה אחד שנורר, יושב לומד הבעלים שלהם. למה הוא יושב לומד בכולל, היא מרוויחה 5, 6, 7, 10 ואפילו יותר, מרגישה שהיא הבעלת הבית. למה? מה הוא מביא? הוא מביא משכורת רעב. וזה חמור מאוד, בענייני שלום בית יש הרבה בעיות שאנשים עולות על הגברים, מרגישות לא צריכות אותך בכלל. אנחנו מפרנסות, אנחנו עושות את הכל, אז תיסע, לא צריך אותך. וזה חמור מאוד, הוא מביא לך עולם הבא, גברת. מביא לך עולם הבא, מה את מחליפה לי? מה את מחליפה לי? עולם של תענוגים רוחניים באגורה שחוקה? במה את מחליפה? צריך להבהיר את זה לכל אנשים. בעלך שלומד תורה, את מרוויחה, הבנים שלך מרוויחים. המיטה תהיה יותר קלה, חיבוט הקבר יהיה יותר קל, המשפט בשמיים יהיה יותר קל. בעלי תורה מזוכים שמה להתחשבות גדולה. אני לא אומר שלא ידונו אותם, ידונו אותם. אבל הדין שיעשה בהם הוא יותר ברחמים, יותר בסלחנות, מי שיושב ולומד תורה. ומי שלא זכה ללמוד תורה, אבל יש לו בת ישראל כשרה, זכה לשים אותה בבית יעקב, זכה שהיא תהיה צנועה, זכה שאין לה כל מיני כלי משחית. לא רוצה פאות ולא רוצה סלסולים,
אישה צנועה יראת השם היא תתעלל, זכה, תחתן אותה עם תלמיד חכם בן ישיבה ירא שמיים, אתה תזכה שאתה תיכנס לעולם הבא בזכותו. ולכן כל הנביאים כולם לא נתנבו אלא למשיא ביתו לתלמיד חכם. אין לך תלמיד בת, מה תעשה? זכית רק לבנים. הייתי בלונדון, מישהו אמר לי, הרב, אני רוצה את ברכה לבת. אמרתי לו, מה ברכה לבת? פעם ראשונה אני שומע דבר כזה. בדרך כלל כולם רוצים ברכה לבנים סחרים. אומרת הגמרא ט"ז בבא בתרא פ"ב בית מסכת קידושין, אשריו מי שבניו בנים או אילו מי שבנותיו בנות. אנשים רוצים בנים סחרים, לעבודתו יתברך. אמרתי לכם כמה פעמים, שנולדת בת ראשונה במשפחה, חכם של הבית כנסת, תופס אותה בספר תורה, אומר, אחתי יונתי תמתי, אחתי לאמא בראי ליולדתה. למה אחת? אחת ולא רוצים יותר. כל השאר שיהיו בנים. אבל אם היא לא אחת, היא כבר הבת השנייה, שקובעים לה שם, אז הוא לא יכול להגיד אחתי, יש כבר שתיים. אז מתחיל, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה. ואז קורא לה את השם שלה, מה שקורא לה. אבל לכן אני שאלתי אותה, הוא מלונדון, אתה יש לך בנות אתה רוצה? הוא אומר, הרב, יש לי שמונה בנים. אמר להם, בואו תיכנסו. פתאום נכנסו כמו בבושקה. כולם לבשו אותו דבר. היה בדיוק שבת. אלביש את כולם אותו דבר. אמרתי, אני לא רואה טוב, לא ראיתי טוב. שמונה בדיוק בנים, רוצה בנות. התלמידי חכמים רוצים פאות? הבנות רוצות פאות. אז זה חמור ביותר. הרב עובדיה יביע עומר חלק קי סימן אי אבן העזר כתב שזה עוברת בחוקות הגויים לא תלכו, שהיא מדמה לאומות העולם ולשחקניות ושחקניות קולנוע בצרפת ובפריז, והיא דומה והולכת ועושה של הייתם נקיים מהשם ומישראל, וגם אתה רואה שלה שיער קש, שיער קש מטטה, ופתאום עשתה לך סלסול ורולים. אה? משה. חמור ביותר, חמור ביותר. אז זה צריך, זה אני שידוכים שהייתי יוצא. דבר ראשון, שאלה ראשונה הייתי שואל אותה, זה פאה או כובע? אין, אין זה, אין. כל קמחה קמחה לקמחה דקמחי, דף ממזיין זוהר, גמרה באיזה גמרה? יומה? דף ממזיין, זוהר, יש גם זוהר בזה, קוף חפי, זוהר נסו. מה אנחנו צריכים את הצרות האלה? אז או ירא שמיים, הוא הבעל הוא אלוהים, הוא השם הוא אלוהים. יש הרבה פעמים אתה רואה רבנים, הרב עובדיה, אנחנו כמו הרב עובדיה, הרב עובדיה. אין כמו מרן, הרב עובדיה. אז איך הבת שלך ואשתך הולכות עם פאה כמו הרב עובדיה? איזה הרב עובדיה? לא, זה אפשר להקל, זה ראינו מקלים, זה קשה לאישה להפסיד את השיער שלה, זה הביטחון עצמי שלה, היא מרגישה יפה עם זה, אבל זה חמור מאוד, זה עקדת יצחק שלה, בזכות זה היא תקבל בנים סחרים, כמו קמחית, שבעה בנים כהנים גדולים מהחסידות שעשתה, אין מה לעשות, זה חמור ביותר. אז אתה רואה מכאן כמה אדם צריך להתפלל, יהיה לו בת, ייתן אותה לתלמיד חכם, לא זכה לבנות, יש רק בנים, יעשה פרקמטיה עם תלמיד חכם. يعني يخنس אותו לביזנס שלו, יעשה עכשיו חוזה, ייתן את השם שלו בתוך החוזה, הוא שותף יחד איתי, שותף שקט, הוא לא צריך לשים כסף, הוא שותף יחד איתי, מקבל 10% מהכסף. אני מכיר אנשים כאלה במיאמי שעשו את זה, שמעו דרשה, עשו את זה, הכניסו תלמידי חכמים מהכולל 10% בתחנה דלק שלהם, יש להם תחנה דלק, הכניסו את השם שלו, אתה שותף שלנו, ממילא עכשיו העסק יתברך בזכות התלמיד חכם. הקדוש ברוך הוא רוצה להשאיר את התלמיד חכם, אז עכשיו התלמיד חכם, כל העסק יתברך, בזכותו הוא קיבל 10%, הוא לא שם דולר, וכולם שמחים, הוא מקבל כסף דיווידנטים כל חודש על ה-10% שלו, בעל הבית שמח כי יתברך העסק שלו, הקדוש ברוך הוא שמח שבעלי בתים אוהבים את התלמידי חכמים, נותנים להם צדקה, כולם שמחים, יש בזה רק רווח, זה דבר חשוב וגדול, עושה פרקמטיה עם תלמיד חכם, ומי שאין לו, מה, בוודאי סגור בשבת, מה אנחנו, בוודאי. כן, מיאמי, כן, כן, יש שוט הרחנות, סגור בשבת, כולם קדושים, בטח, בוודאי. מסכנים מה שהיה להם עם המגדל הזה, זה משהו נורא מה שהתרסק, שם מרחם, שם מרחם, מסכנים מה שעברו שמה, וזה באחד האזורים הכי עשירים במיאמי. זה נורא והיום. ואני אמרתי, אם הקדוש ברוך הוא נותן מכה, זה חייב להיות מכה שתחבר אותה, כמו אתם זוכרים, היה ציורים 1, 2, 3, 4, ואתה מחבר את זה עד שיש ציור,
אם יש מכות שהדור מקבל, צריך לחבר את כל המכות ביחד, לראות מה המחנה משותף, להבין את המסר. ואני חושב שהמסר הוא ברור. מה המחנה המשותף לכל הצרות שהיו לאחרונה? שנפשים על אנשים. זה המחנה המשותף. אם זה במירון, על אנשים, וכנראה אנחנו נופלים אחד על השני, ואנחנו לא אוהבים אחד את השני, ואין לנו אהבת חינם, וזה כל ישראל הערבים, כל ישראל הערבים, דף למתת ממסכת שבועות, אתה שומע? ישראל כולם יד אחד, אם משהו קורה במיאמי, כולנו צריכים לבכות על זה אחת בלילה אנשים היו שם עם תינוקות, התרסק עליהם הבניין. איזה מיטה משונה, איזה דבר נורא והיום לראות דבר כזה. כמה צריך לבכות להזיל דמעות. אם אתה לא רואה את זה, את התמונה על הקיר, זה עוד יותר חרונף. הרמב״ם כותב, מי שאומר זה מנהגו של עולם, הרי הוא דרך אכזרי. זה לא מנהגו של עולם שבניין כזה נופל. ולא מנהגו של עולם שבאצל הרשב"י מתו 45 אנשים. ולא מנהגו של עולם ששמחים בשבועות וכל הרמפה נופלת עליהם ואנשים מתרסקים מלמטה. יש כאן כתובת על הקיר שכולנו צריכים לחזור בתשובה ולראות איך אנחנו פוגעים אחד בשני. בגלל זה כולם נופלים אחד על השני והורגים אחד את השני. וזה חרון אף שכל אחד צריך לעשות בדיקה בציציות שלו. אז הגמרא אומרת, אמר רבי אבאו, לא נתנבו כל הנביאים כולם, אלא למשיא ביתו לתלמיד חכם, או לעושה פרקמטיה עם תלמיד חכם, מכניס אותו לעסק, טוב אין לי עסק, מענה תלמיד חכם מנכסיו. זה נותן לאיזה תלמיד חכם מנחה שלוחה, גם כן נקרא שהוא זוכה לכל מה שהנביאים זכו. כמובן זה מדרגה הרבה יותר פחותה מאשר משיא ביתו לתלמיד חכם. במשיא ביתו לתלמיד חכם זה כנראה מדרגה יותר גבוהה, וגם תלוי כמה הוא הענה את התלמיד חכם מנכסיו. אבל אלה השלושה דברים שרבי אבאו אומר במסכת ברכות למדלד. משיא ביתו לתלמיד חכם, עושה פרקמטיה עם תלמיד חכם, ומענה תלמיד חכם מנכסיו, אבל תלמידי חכמים עצמם, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. כמה זכות יש לבן אדם שזוכה שהבת שלו תתחתן עם תלמיד חכם. זה דבר עצום, לא יודע למה היום הבנות מרגישות עצמם, לא, היא רוצה אחד עם תואר, או אחד שהוא עובד, לפחות שיהיה דיין. בוא נאמר, מה חשבת שהרבנית מרגלית לקחה את הרב עובדיה שהוא היה דיין? את רוצה אותו ישר? אני מוכן, היא רוצה שיהיה דיין. בונה, תעבדו, תעברו ימים קשים, אף אחד לא מתחתן ומקבל כבר בית ואוטו עם גז מלא והכל. עבודה, תעברו ימים, תעברו לילות, עד שאתם בונים אחד את השני, אז הוא יגדל לך להיות משהו יפה בבית, אז יגדל להיות תלמיד חכם. עד שאמר רבי עקיבא, שלי ושלכם שלה. זה לא הולך ככה, אדם רוצה להיות תלמיד חכם בלילה אחד, ביום אחד לישון עם הארץ, לקום מרן. זה לא עובד כך, תלמידי חכמים נקראים בונים, אל תקראי בנייך אלא בונייך, עוד האבן ועוד הריח ועוד אבן, ככה זוכים בתורה. אז קודש הבריך הוא מקיים כל התורה כולה. אחד מהדברים שהוא מקיים זה נדרים שהוא נודר. אומר הזוהר שמו דף ת' זין עמוד ב', שתי נדרים נדר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו. איך? איזה שתי נדרים? נדר אחד שהוא ירד איתו בגלות, יעקב, יעקב, במרות הלילה, כשהוא יורד למצרים, אל תראה יעקב מרדת המצרים, אנוכי, הלכה גם, הלו, אנוכי ירד עמך מצרים לגלות, זה הנדר הראשון, אני ביחד נודר לרדת איתך לגלות, ונדר שני, בעת יציאת מצרים, הוא יעלה את יעקב מקברו, להראות לו את השמחה הגדולה שהוא עושה לעם ישראל בגאולה. ולכן, אנוכי ירד עמך מצרים, זה הנדר הראשון. ואנוכי העלך גם עלו, העלך מהקבר. אני אעלה אותך מהקבר שתראה את הנדר השני שלי שמתקיים, שהבטחתי לך, שאני אראה לך את הזכות. וזה מה שאומר הפסוק אצלנו. איש כי דור נדר. איש, מי זה איש? הקדוש ברוך הוא, השם איש מלחמה. כי אידור נדר, אידור נדר, יש כאן שתי נדרים, לא יחל דברו, הקדוש ברוך הוא ככל היוצא מפיו יעשה, כיוון שהוא נדר, ככה נדר, זה היה. לא יחל דברו, יש מי שאומר, אדם עכשיו אמר, שאל אותי כמה עולה הכובע הזה, אמרתי לו 1,000 שקל, וזה שקר, באמת הכובע הזה עלה 700 שקל, איזה עבירה עשיתי? איזה עבירה יש כאן? יש כאן עבירה? שיקרתי על המחיר של הכובע, יש כאן עבירה או לא? איזה עונה? למה מה, הוא קונה ממני את הכובע? הוא לא ביקש ממני לקנות. שקר זה רק בבית דין. שקר זה רק בבית דין. כל הפוסקים כותבים, לא תענה ברעך את שקר, זה רק בבית דין.
תפתח שבועות למד. מה אהבת לרעך? מה יש כאן? אני רציתי רק להראות שאני לא נשנורר, שיש לי כובע באלף, ובאמת על ה-700. כותב החינוך סימן תת זין, האומר העשה או לא העשה, סתם אומר אני אעזור לך, הוא אומר אל תדאג, אני לא אלשין עליך, והוא מתכוון לעשות את זה, או משקר, והוא אומר, תשמע, זה עלה לי לא 500, זה עלה לי 700, וסתם, לא, אם הוא משקר כדי לקחת ממנו כסף, זה גזלן, זה בכלל משהו אחר. אני מדבר סתם, בלי שום עניין, שקר, הכובע על ה-700, אמרתי 1,000, סתם. העשה או לא עשה, הוא עניין מכוער, זה הלשון של החינוך, ולא ינהגו כן אלא פחותי הנפש. הוא אומר שיש כאן בעיית מידות חמורה, של אדם שיש לו מידות רעות, מידות מחוספסות, לא מתוקנות, לא קשור בכלל לאיסור דאורייתא. ככה הוא כותב, ומי שרוצה שכל מה שהוא רוצה מהפה שלו יהיה, לא יחל דברו. אל תחלל את הדברים שאתה מדבר, תהיה אמיתי, סטריק, ישר. אני נשאלתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ג', אישה שבעלה מת באופן טרגי והיום ונורא בארצות הברית, בעל שלה מת באיזה תאונה, משהו מחריד. והיא לא הפסיקה לבכות, שנה שלמה בוכה. והרי הגמרא אומרת אסור לבכות יותר מכמה ימים, 3 ימים לבכי. איזה גמרא? מועד קטן, איזה דף, כ"ז, איזה עמוד א', יופי, אתם יודעים. ושם הגמרא אומרת, 3 ימים לבכי, 7 לתספורת, 30, 7 להספט, 30 לתספורת, יותר מזה אין אתם מרחמים עליו יותר ממני. והיא לא הפסיקה לבכות, לא הפסיקה להתאבל. לאלמנה יש צער גדול שבעלה הולך ממנה, זה מה שהתורה כל הזמן חוזרת. אל תענו אלמנה ויתום, אלמנה ויתום. אלמנה אישה שבעלה מת לפניה, השמטת את הקרקע מתחתיה. יש לה צער גדול מזה. וים אותי למלך איש נעמי. מי עשה אותה משהו? איש נעמי. מי עשה אותה איש נעמי? אלי מלך. יש צער גדול, דווקא בית מסכת סנדרין. צער גדול לאישה שמת בעלה. אז עכשיו שאלו אותי הילדים שלה, האם מותר לנו לשקר ולומר לאמא שאבא בא בחלום ואמר תפסיקי להתאבל עליי כי את גורמת לי צער בעולם האמת. מותר לשקר או לא? מה אתה אומר, משה? מה שאתה אומר נעשה הפוך. אז מה אתה אומר? מצווה. האמת, זה לא נקרא לשקר, כבר למדנו בכמה מקומות בש"ס שמותר לשנות מפני השלום. בדף ס"ה במסכת יבמות, למה זה צחקה שרה ותאמר אנוכי זקנתי? ומה היא באמת אמרה? אדוני זקן. ולמה הקדוש ברוך הוא שינה? לא יפה, לעשות שלום בין איש לאשתו. למדנו בעוד מקום, בדף נון במסכת נדרים, שם הגמרא אומרת שאליהו הנביא הגיע לרבי עקיבא לבית שלו, והתחפש לעני, ורצה לנחם את הבת של כלבה סבוע רחל, ואת אליהו הנביא, ואת רבי עקיבא שהם היו עניים. אז דפק להם בדלת ואמר להם, אתם יכולים להביא לי חציר לחמם את הבית? אשתי ילדה ואין לנו חציר לחמם את הבית. הסתכל רבי עקיבא על אשתו רחל, אמר לה, וואי, תראי, אנחנו אין לנו מה לאכול, אבל הבית חם, יש לנו חציר לחמם את הבית. אלה, נולד להם תינוק, אפילו חציר אין להם, וניחם אותם. איך מותר לאליהו לשקר? הרי לא היה ולא נברא והוא מלאך והוא לא בא והוא התחפש לעני. איך מותר לו לשקר? להחיות לב נתקעים גם מותר לשקר. זה לא נקרא שקר. אז גם כאן אותה אלמנה להחיות לב נתקעים מותר. סנהדרין דף י"א. הגמרא מביאה שמה סיפור מעניין מאוד עם רבי שנכנס לתוך הבית מדרש והריח שום. פיף, חילבה. מי אכל פה חילבה? עכשיו אומרת הגמרא קם רבי מאיר ויצא. ראו כולם שרבי מאיר יצא שהוא היה גדול הדור, עמדו כולם ויצאו. למחרת בא בר כפרה וראה את רבי מאיר ואמר לו, אתה הוא שציירת את אבא? אתה יודע שאבא לא סובל שום, מה אתה אוכל שום? אמר לו, אני לא אכלתי שום. אמר לו, אז מי אכל? אמר לו, לא יודע. אמר לו, אז למה יצאת? אמר לו, כדי לא לבייש את מי שכן אכל שום. לא רציתי שהוא יתבייש, אמרתי עליי, אני לוקח את הקלון, אני אצא כאילו אני אכלתי שום כדי שהוא לא יתבייש. איך מותר לרבי מאיר לעשות את זה? כאן זה קצת שונה, כי כאן הוא לא דיבר, הוא לא אמר כלום. מה היה? הוא רק יצא.
הוא רק יצא, אז זה יותר קל. אבל כשהאם מותר לי לדבר ולשנות לגמרי את הלשון, למדנו מאליהו הנביא, למדנו מהקדוש ברוך הוא, ויש עוד כל מיני מקורות בשס, הערכתי אולי באיזה 20 דוגמאות, שיש מקורות בשס שמשנים מפני דרכי שלום, מפני להחיות לב נתקעים, מפני שלא יחזיקו את עצמך גאפתן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בבא מציע חב ג' עמוד ב', הגמרא אומרת שמה, בעד נתלת מילי עבדי רבנן דמישלי במיניו, מסכת פוריה והושפיזה, מסכת, ישאלו אותך, תגיד, סיימת מסכת ברכות? אתה יודע מה זה להגיד לא סיימתי וסיימת 10 פעם? אתה יודע מה זה להגיד לא סיימתי וסיימת 100 פעם מסכת ברכות? ולהגיד לא, לא סיימתי מסכת ברכות. ההוא שלומד עכשיו את זה פעם ראשונה ועומד לסיים אותה, מסתכל עליך מגבוה פתאום, ברכות לא סיימת. ואתה מוריד את הראש שלך וצריך להגיד לא סיימתי. למה? מפני דרכי שלום, מפני ענווה, צריך לשנות. מסכתה, פוריה, רש"י ותוספות חלוקים, מה זה פוריה שמותר לשנות? רש"י כותב, אדם נכנס לחדר של, נגיד שיש חדר של בחורי ישיבה או אוהל בצבא, ויש על אחד המיטות טומאה. ושואלים אותך, מי זה? תראה מה הוא עושה פה על המיטה. יש טומאה יצאה מגופו. של מי המיטה הזאת? מותר לך לשקר ולומר, אני לא יודע. ואתה כן יודע. רש"י כותב, יש מי שאומר, זה תוספות. כן, אני לא רוצה להביא את הפירוש של רש"י, כי הוא קצת בוטה. אבל תוספות כותבים תירוץ אחר. אם היית צריך לטבול את טומאתך במקווה, ואיחרת לכולל, ושאלו אותך, למה לא הגעת לכולל? ובדרך כלל אתה לא טובל כל יום, ואם אתה תגיד להם, הלכתי לטבול, ישר ידעו למה הלכת לטבול, מותר לך לשקר ולהגיד, היה פקקים. היה עיכובים בדרך, הבן שלי לא קם עד שהערתי אותו לגן. למה מותר? הרי זה שקר. מפני כבוד הבריות גם מותר לשנות. והושפיזה, אומר רש"י שאם אתה אכלת אצל מישהו והאוכל שלו היה דילקטה, משהו, הצעקה האחרונה, בשר, דגים, עופות, ואתה, ישאלו אותך איך היה אצלו, אסור לך להגזים בשבחים. מה? חבל לך על הזמן, בחיים שלי לא אכלתי דבר כזה, סעודה כמו שלמה בשעתו, אתה חייב ללכת, אתה חייב ללכת לבקש ממנו לבוא אצלו שבת. אם כולם יעשו את זה, לא, מה יקרה לבחור? יפשוט רגל. כמה כולם, מותר לך לשנות מפני השלום ולהגיד היה בסדר גמור, לא להגזים. אתה רואה מכאן שבשביל כל מיני ערכים מותר לשנות. למה? כדי שיש ערכים שונים שחזל מתירים לשנות, וזה לא נקרא לא יחל דברו, אתה לא מחלל והופך את הדברים שלך לחולין. כשיש ערך מול האמת, לפעמים הערך הוא יותר גדול מהאמת. יותר גדול להחיות לב נתקעים, יותר גדול לא להיות גאפתן, יותר גדול לשנות מפני השלום, יותר גדול לא להביש אחרים. ולכן זה עולה על הערך של האמת, והאמת, גם שהיא עצומה וחזקה, עדיין יש ערכים שגוברים עליה. יש סיפור על רבי חייא בדף סמך ג' ביבמות, שם הגמרא אומרת שאשתו עשתה לו את המוות. מה זה שיגעה אותו וצרות וצער? אישה רעה, אומרת הגמרא בדף קוף בסנהדרין, צרעת לבעלה. מה תקנתו יגרשנה מביתו ויתרפא? אישה טובה אוצר לבעלה, בחק ירא אלוקים תינתן. אדם שזכה אישה טובה, כנראה גם הוא היה טוב בתקופת השידוכים, כי אין מזווגים לו לאדם, אלא כפי מעשיו. גמרא בדף כף ב' במסכת סנהדרין, בגמרא בבית במסכת סוטה, זוהר ויחי רש כף ט', כמו המעשים שלך, ככה אתה מקבל אישה. אז אתה צריך לשמוח, אם קיבלת אישה טובה, סימן שהיית טוב בתקופת השידוכים. אם היית רע בתקופת השידוכים וחזרת בתשובה אחר כך, יהיה לך מלחמות איתה כל החיים, אבל אפשר למתק אותה. קצת מים אחרונים חובה, קצת שוקולד, קצת מרמלד, קצת להביא לה, אני יודע מה, טופי, מה שטופי יהלומים, כן? כל מה שהיא אוהבת. הגמרא מספרת על רבי חייא שאשתו הייתה קשה מאוד. אמר רב, דף י"א מסכת שבת, תבוא עליי כל רעה ולא אישה רעה. המאירי מתרץ, מי שיש לו אישה רעה יתייאש מכל טובה שעתידה לבוא עליו. לא רוצה להיכנס לבית. ידומה מנוע מחוץ לבית וישאר באוטו, לא רוצה להיכנס לבית. נחס, אתה יודע מה זה אישה רעה? מי זו אישה רעה? למד יוד למד יוד תף. היא, כשהיא שולטת בבית, אליהו הנביא לא נכנס לאותו הבית. אבל כשהקדושה שולטת, בקליפה הנוקבה שולטת. בקדושה הדוחרה שולט.
ולכן צריך מאוד, היום כל הנוקבות שולטות, זה לא יעזור כלום. אה? מה? הקדיחה תבשילו, חז"ל אומרים גיטין דף צדיק, הקדיחה תבשילו. הייתה מבזה אותו, היה אומר לה, תעשי לי מקרונים, הייתה עושה לו אורז. היה אומר לה, היה אומרת לו, תעשה שווית, הייתה עושה פול. הייתה מבשלת משהו. יש מי שאומר, הקדיחה תבשילו, דף צדיק. אפילו שרפה את התבשיל שלו. גם כן, לא חוק לישראל, זה גמרא בגיטין דף צדיק. היום זה היה חוק לישראל, טוב. אז זה כמה חמור. מה צריך לעשות? צריך עיניים לשמיים, הרבה שלום בית, הרבה לשתוק, הרבה להעביר, הרבה לשמח אותה, הרבה לדבר, הרבה לדבר. אני מדבר על דברים שקשורים, לא חס ושלום לשון הרע, לשכנים, זה לא משלנו, לא נכנס אלינו לבית. אבל לדבר איתם, מה קורה? לשתות קפה, לקחת אותה לאכול באיזה מקום, צריך להוציא, אי אפשר לסגור, אי אפשר, זה כבר לא הדורות של פעם, כל קבוטה בת מלך מימה, תיכנסי לבפנים, סגרי את הדלת, ועד, איך אומר אבן עזרא, אישה היה לה שלוש יציאות, יציאה אחת מרחם אימה לאוויר העולם, יציאה שנייה מבית אביה לבית בעלה, יציאה שלישית מבית בעלה לבית הקברות, חוץ מזה לא היו יוצאות בכלל. היום תגיד את זה לנשים, זה חמור! אין, היום זה דור אחר, צריך לדעת שצריך להתנהג אחרת. יותר בעדינות, יותר בסלחנות, יותר בהבנה. ככה זה, אין מה לעשות, זה מה שיש. איך אמרו? שלושה המקומות הכי מסוכנים בעולם. אחד, הרי ההימלאיה. שתיים, הרי האברסט. שלוש, הרי את מקודשת לי. אולי יותר גרוע, הרי החדשות. זה הכי גרוע. עם כעליהם. אז אתה רואה, אתה רואה, כמה זה חמור, כמה אדם צריך לשמח אחרים. יש ערכים שעולים על ערך האמת, וזה לא נקרא לו יחל דברו, ולכן אנחנו מוצאים כאן, שהתרתי לאותם ילדים להגיד שאבא שלהם בא להם בחלום, ואמר לאמא שתפסיק, והאמא באמת שמעה להם והפסיקה כתוצאה מזה, מה גם שהיה שם ספק פיקוח נפש, שהפסיקה לאכול, הפסיקה לשתות, אז יש כאן בכלל אופציה להסיר ממנה בגדי אלמנותה, והתרתי את הדבר הזה, וממילא יצאה מהאבלות שלה, וברוך השם נגמר הסיפור הזה. אבל, אה? מה שפסקת. יופי משה, אתה רואה? אתה יכול להיות כבר פוסק הדור. בסדר, טוב מאוד. עכשיו, היה פעם הבן איש חי עליו השלום, היו לו שתי אחייניות. עכשיו, האחייניות של הבן איש חי היו צדיקות גדולות. בן איש חי היה לו עליית גג בבגדד, היה יושב מתבודד שם, לומד שם, הוא לא תפס שום תפקיד ציבורי. אני חושב עשה בחוכמה, למה כשאתה ציבור, עבדות אני נותן בכם. איך אמר רבי יהושע לשתי התלמידים שלו בסוף מסכת הוריות? וכי אתם חושבים ששררה אני נותן לכם? עבדות אני נותן לכם, עבד נרצה לציבור. כל היום תעשה קבלות קהל, כל היום תלך לדרוש בטקס הזה, בטקס הזה, כל היום תלך תדבר עם אנשים, תעשה שלום בית, תעשה גיטין, תעשה... אז לא עדיף היה שתשב תלמד בשקט, בשביל מה אתה צריך את הכאב ראש הזה? אבל מה לעשות? לפעמים גם צריך גם כאלה שיתפסו את התפקידים הציבוריים, כי אם לא, כל מיני רבנים מפוקפקים יתפסו את התפקידים הציבוריים, מה שכבר קורה גם ככה. יש היום כולל לדיינות. שמעת את זה? כולל לדיינות, והם לומדות דיינות והולכות להיבחן, ובקרוב גם יעמידו דיינות עלינו. אתה רואה לאן הגענו? הנה, עם הממשלה הזאת בטח שיעמידו דיינות. אוי לו לדור שככה עלתה בימיו. אם היה חכם עובדיה בדור, היה עושה סליחות ובוכה על הדור. איך הגענו למציאות כזאת שבחורות לומדות דיינות? אתה מבין איך זה עובד? עכשיו, את מקבלת, איך אמר הרב רב שלי, הרב צבי יוסף בן פורת, השם ישמור אותו, את מקבלת שכר שאת קושרת חיתול, בדיוק כמו השכר שהוא מקבל שהוא קושר תפילין. מה את מחפשת מחוזות אחרים? את תקבלי שכר מלא. לכי למקומות שלך, אף אחד לא יקפח אותך. יהיה לך טוב בעולם הזה, בעולם הבא, במיטה, בתחייה, בגן עדן. הכל יהיה לך טוב. מה את מחפשת מחוזות אחרים? רק הדור הזה זה דור חדש אשר לא ידע את יוסף, וכל אחד מנהיג הנהגות חדשות. נו, אז היו לבן איש חי שתי אחייניות, הוא היה יושב למעלה בעליית הגג, יושב לו שמה וכותב את הספרים שלו. אני חושב זה היה מסעת חייו, כמו הרב עובדיה. תמיד היה חדור מטרה לכתוב ספרים, שישארו לעד ולנצח נצחים. תמיד הייתם שואלים אותו, מה זה כבוד של האדם? הוא היה אומר, העיקר לכתוב ספרים.
ספרים שישארו לעד ונצח נצחים, והוא זכה, כתב למעלה מ-50 ספר. 53 ספרים הוא כתב, תראה איזה, כמה זה היה חדור אצלו במטרה, ועם כל הזיכוי הרבים, וכל הציבור שהוא לקח על עצמו, כל יהדות ספרד לא הייתה נראית כמו שהיא נראית אם לא הוא. באמת עשה עבודה מהיקף, גם שיש לו מתנגדים, אבל מתנגדים יש גם למשה רבנו, מה נעשה? וקנאים יש גם למשיח צדקנו, כמו שכותב הזוהר שמו דף זין. אז מתנגדים יש לכולם. איך אמר אותו אחד? חתם סופר אמר לתלמיד שלו, היה לו תלמיד לחתם סופר שהוא היה רב קהילה, והיו לו מתנגדים בקהילה. אז החתם סופר אמר לו, לכל אלישע יש גחזי, אם אין לך גחזי אז אתה לא אלישע. היינו, כל קדושה, מדרגה בקדושה, קמה כנגדה בקליפה. אם אין מדרגה בקליפה, סימן שאתה בכלל לא קדושה. אז המדרגה בקליפה מוכיחה שאתה בקדושה. אז זה טוב שיש לך מתנגדים. טוב מאוד, צריך שיהיה מתנגדים. אלה תולדות נוח, נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו. רש"י כותב, יש דורשים לגנאי, יש דורשים לשבח. מה פירשו? יש דורשים לשבח, ככה הוא פותח, ויש דורשים לגנאי. כתבו בעלי המוסר, הבאתי את זה במרכבות הרגמן על התורה. יש דורשים לשבח, איך דורשים אותו לשבח? כי יש דורשים לגנאי. בגלל שיש כאלה דורשים אותו לגנאי, אז זה תלמיד חכם טוב. אומרת הגמרא בכתובות קופי, קצור בדי רבנן דרחמין לבני מתן, לא משום דמעל ינינו, אלא משום דלו מוכח לו במילי דשמיה. אם יש תלמיד חכם שכולם אוהבים אותו, זה לא בגלל שהוא מוצלח, בגלל שהוא לא מוכיח אותם במילי דשמיה, לא מוכיח אותם בעבודת השם. אם היה מוכיח אותם, היו קמים עליו כמה, הגזים, יותר מדי, חרדי, פנאט, צריך כמה מתנגדים ככה, זה טוב, זה טוב, זה מראה שאתה בקדושה. אז לבן אשחי היו שתי אחייניות, והוא ישב למעלה עליית הגג, כבר לא היה לו כוח כל פעם לרדת לשאלות, לעלות, אז זה לא היה בעיה, היה רב, אתה תופק לו בדלת, היום יש לך רב, אתה יכול להגיע אליו, איפה? יש לך שומרים, והשומרים, והסמנכ"ל, והסמ"מ, וכל המקיפים, ועוד, ומקיפים אותו כאוגיה לכיסלה, אי אפשר להגיע אליו. אבל אז בבגדד היה קהילה קטנה, היו דופקים לרב בדלת, שואלים אותו שאלות, בוקדת מה, הלכות בית המטבחיים, מראה דמים, אני יודע מה, שאלות עובות כל הזמן. בן איש חי לא יכל כל פעם לרדת למטה מעליית הגג, לענות, לעלות, לעלות, לרדת, לעלות. די, חלס, אי אפשר, רק צריך ללמוד גם. מה עשה? הביא את שתי האחייניות שלו, והם היו לוקחות את השאלות מהאנשים מלמטה, ומעלות את השאלות עד אליו. והוא עונה ויורד למטה, ואומר, והם יורדות למטה ואומרים את התשובה. עכשיו, כיוון שהם שימשו, זה נקרא גדול שימושה יותר מלימודה, דף זין במסכת ברכות, כיוון שהם שימשו את הרב כל כך הרבה, השאלות התחילו לחזור על עצמם, עד שכבר הם ידעו לענות לבד. והיה העיראקים, אתה יודע מה זה העיראקי שבחורה תענה לו? איזה כזה הוא יעלה. אלא, לכי על חכם. מה אני שאלתי אותך? תתחיל חכם. הלכה עלתה לבן איש חי, אמר לה, וואלה, צ'חלה, אני פתמע עלייך, זה את צריכה לדעת כבר את השאלה. אמרה לו, אבל זה מג'נון, אז שיגע אותנו, אמר לי לשאול הלכך. תגידי לו שאמרתי כך וכך. נו, אחרי שהבן איש חי נפטר י' ג' אלול, עלו שתי הבחורות האלה פה לארץ. הייתה אחת מהן יושבת פה בבית כנסת שושנים לדוד. זה הדוד של הבן איש חי מיסודו, הוא הקיים את זה, שושנים לדוד. והייתה, היה רבנו יוסף פתאיה, רבנו יהודה פתאיה, נותן שם כל שבת במנחה שיעור. הייתה יושבת ושומעת את השיעור של הרב יהודה פתאיה. עכשיו, הרב יהודה פתאיה דרש איזה משהו, הפך הבן איש חי. והיא יודעת שזה לא נכון. אז היא, היה צורם לה, עיראקית גם. איך אמר ככה? אני יודעת זה לא ככה מה הוא אמר, אני יודעת לא ככה, טעה. בא אליו, בסוף הדרשה כולם על הרב, שאלות, ברכות וזה, והוא בכלל הקמע שהוא היה כותב אחור לא ישוב ריקם, היה דמות פלאית הרב יהודה פתאיה. וכשבא אליו, אמרה לו, מכילה חכם, עכשיו זה לא מצוי שאישה תבוא תדבר עם הרב, זה לא צנוע, זה לא נכון, זה לא ראוי. אם אישה רוצה לדבר עם הרב, לכי דברי עם בן שלך שידבר עם הרב, או עם בעלך שידבר עם הרב. את לא מדברת עם רבנים. אין דבר כזה שנשים ידברו עם בנות, בנות עם בנים, הפרעה מגיירת את הגברים, שרה מגיירת את הנשים. בוא נשמור קצת על הגדרי צניעות, על מה שכבר אפשר עוד לשמר, למה הכל כבר נפרץ.
אז כמה שפחות לדבר עם נשים, כל המרבה שיחה ואשתו אמרו, קל וחומר אשת חברו. אפילו שהיא באה לשאול שאלות, זה לא דומה מה שראינו רבנים של פעם לשל היום, לא דומה מה שהיה פעם לסגנון שיש היום, צריך הרבה הרחקות, כל הרחקות הן מבורכות. נו, באה אליה, אמרה לו הרב, אמר לה, מה יש לך, מה את רוצה? אמרה לו, מה שאמרת זה בכלל לא מדויק, מכילה מכבוד הרב. אני שימשתי את הרב יוסף, הבן איש חי, הרב חיים יוסף, והוא אמר הפוך. אז רב טייה, היה אותו שקיעה, כולם עליו, כאבי ראש, זה. אמר לה, אז אמר הפוך, מה אני אעשה? ככה עשה לה עם היד. היא הרגישה כאילו עושה לה עם היד ככה, היה לארוך מנהון. נעלבה. אדל חכם? ככה עשה לי עם היד, הקפידה עליו. עכשיו זאת הקפדה של תלמידה חכמה כבר, זה לא הקפדה של איזה סתם, זה אחת, זה תלמידה חכמה. כל הדרך עד לבית של המחנה יהודה, הלכה את כל הדרך מי ששנים לדוד עם דמעות, בוכה, מורידה דמעות, כל הדרך הגיעה לשם, בוכה, זולג לה דמעות. איזה חכם, ככה אמר לי, לא יפה, זה ככה זה אלה חכמים, ככה מתנהגים, התחילה לבכות. רבי יהודה פתאי, אותו הלילה הלך לישון, קם בבוקר, היד שלו מלאה בחבורות. כל היד שלו היה מלאה כל מיני פצעים. אמר שומו שמיים, על מה זה חור יעף הגדול הזה? מה עשיתי? מה עשיתי? לא ידע, חשב, עשה עוד פעם חשבון נפש, לא ידע, עשה שאלת חלום, אמרו לו, הדמעות של הרבנית מסעודה, כל הדמעות שלה לקח אותה מלאך, את הדמעות שלה שם לך על היד. כל דמעה זה ממנה, כל פצע ממנה. אמרה שועד הרבנית מסעודה, מי שמע עליה בכלל? אמרו לו בחלום, אתה עשית לה ככה והנה אלווה, צריך לפייס אותה. מיד ויקץ מיני חלום, הלך שלח הרב יהודה פתאיה, מי זאת הרבנית מסעודה, איפה היא? הלך, הביאו אותה, אמרו לה, אמרו לרב יהודה פתאיה, היא גרה במקום כך וכך, אנחנו הולכים לקרוא. אמר לו, אני הולך אליה. הלך, נכנס אצלה, פתחה את הדלת, כולה באבל על היחס שהתייחסו אליה, פתחו את הדלת, פתאום היא רואה את הרב יהודה פתאיה. אמרה, אול, חכם, בואי ייכנס, אני שחט כבש, מה יום יומיים, משה רבנו נכנס אצלי בבית. מה, אתה יודע מה זה, איזה זכות שחכם נכנס אצלך בבית? כל הבית מתברך, כמו שלמדנו על יוסף שנכנס לבית של אשת פוטיפר, או על ארון בית השם שנכנס לבית עובד הגיטי, ברגע שיש קדושה בתוך הבית, כל הסתרא אחרא מסתלקת. מה, חכם, איזה זכות יש לי, בואי, ראה, הרב, שב, אני... אמר לה לא, אמרה לו, אני אביא, אני אכין תה, עכשיו רק היא לא יגיד כן לתה, אין דבר כזה. אמר לה, טוב, תה תכיני, אמרה לו, עוגיות, אמר לה לא, אמרה, אני עשיתי בבא. אתה יודע, בבא של התמרים זה, אתה מלקק את האצבעות זה. אמר לה, טוב, תביא, זה אי אפשר, זה ירג ואל יעבור. אמרה לו, אני עשיתי גם את האלה עם השקדים המעוינים עם הסולת, איך קוראים לזה? מקרוב, טעים, עם הרוטב הזה מלמעלה, אני רואה אתם מתים מרעב, עשיתי גם כנאפה, עשיתי זה, טוב תביא מה שיש תביא. אכלו קצת וזה, אמר לה מכילה מהעקבות שלך, אני מתנצל על מה שהיה, אני לא הייתי בשיא הכושר, הייתי כואב הראש, היה שקיעה, נטילת ידיים, סעודה שלישית, תמחלי לי, תסלחי לי. אמרה לו, אני מוכלת, אבל מה התירוץ? אני לא מוכלת לך עד שלא תתרץ לי מה ההבדל, הרי הרב בן איש חי אמר הפוך. אז הוא תרץ לה, הוא דיבר בבחינה כזאת, אני דיברתי בבחינה אחרת, זה משהו אחר, זה משהו אחר, פייס אותה קיבלה והלכה לשלום. מכאן אומר המדרש, וזהיר בכבוד כל אדם, אתה לא יודע אדם איזה זכויות יש לו, זה שאתה צריך לזלזל, אל תהיה בז לכל אדם, ישנה במסכת אבות, שתיזהר. פצעים אותו הלך לישון והיו כלא היה, אל תדאג, מהשמיים סדרים את הכל. אלה גדולי ישראל שברגע שחטאו קיבלו על הראש. יש כאלה שמחכים להם עם העונש, השם ירחם. לכן צריך להיות זהיר, ללכת על ביצים, יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. מי שרוצה ספרים שלנו, דיסקים, USB נמצא אצל אהרון בחוץ, יראו עינינו, ישמח ליבנו בהגדה ובזמן קרים ולומר אמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לברכה חיבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.
לא עונה לטלפונים, אין, אני לא עונה. לך לרב מוצפי, מה אתה צריך את זה? אין, אני לא עונה לטלפונים, לא עונה. אני לא מדבר על טלפונים. אחרי זה אני כל היום בטלפון, אני לא יכול, אני צריך ללמוד. תראה, שגים אותי. תברך אותי, דוד בן-גורטונה. שבוע עושים השתדלות, רואים איך כל מה אתה פועל ועובד, שעתכו הגלות. ברוכות ידי עם כל השם. בטח, אתה נורמל. כל השם, כל שעת. כל שעת הלשמה.